אבל אין לכם ערב. ערב ביטוחי בריאות. אני נתי. אני יפה. אנחנו ריאן ענת. ואנחנו הולכים. אני עוד מעט בן 18, ואני לומד במגמת מוזיקה בישיבת חברותא ברעננה, ואני נהנה מאוד כמצב. אני בת 16, לומדת באולפנה בהרצליה. אני פחות נהנית בבית ספר, אבל כשאני מחוץ לבית ספר, אני אוהבת לשיר, אני אוהבת לעשות כל דברים שבנות אוהבות, לרקוד, להתאפר. ולהיות עם אחשת לידור? כן, אנחנו חברים. לי ולנתי יש קשר מאוד מיוחד, כן, אנחנו חברים מאוד טובים. כשאין לי כוח לעולם, הוא שם, כי גם יש את זה במחנות שלי. כל מה שאני זוכה שהייתם עושים זה... כל פעם שאת אוכלת, את תמיד משאירה את הצלחת שלך על השולחן, תמיד, ואין לי שצריך אותה. אני תמיד מוכנה. כל אחד מאיתנו בנפרד, מאז שאני זוכרת ואני בטוחה שמאז שהוא זוכר, שרים. ואז לילה אחד... שם נורא אחרי סעודת שבת עם כל המשפחה, והתחילה לשיר איזה שיר. אני הצטרפתי אליה, ואז התחילה לעשות לי הרמוניות וקולות שניים. כן, אז אחד... ואני הסתכלתי עליה והסתכל עליה, ואני כזה... זה עובד. שלום! מי זאת? זאת בת שבע, קטנה. רוצה שאני אקל עליך? אם אני מתרגל לברות לאחרונה. אמא שלי תשמח. אוקיי, אז נתי, יפה, את הכל אתם עושים ביחד? נגיד בענייני המוזיקה, מי קובע יותר? מה זאת אומרת? היא לא יוזמת, אני קורא לטפט, אבל... אתה קורא לטפט? אבל אתה עדיין איתי ואתה אוהב אותי. יכולה לשים לי ככה עם שיער, די. בבית, הם גם מתפתחים. אבא ממש מעודד שאנחנו בתוכנית. למה אתה אבל אומרת לה כאבא? ואז היא נתיב רגע. אמא ואבא שלנו ממש מפרגנים ותומכים. לא יכולנו לבקש עוד יותר טובה עם התמיכה, אתם טובה מאוד שנותנים לנו. סליחה. את שאלה פרופט. So it's good for good luck. ביחד אנחנו... שילוב מצוין. זה יתרון בדיבויס. כי הוא באיזשהו מקום משלימים אחד את השני מבחינה ווקאלית. זה פשוט מחזיקים עדיין, מסתדרים עכשיו. כן, כן. עשיתי עצמו בקושי, את תורפת להם את הכיסאות. ברגע שהמנטורים כאילו שמו שני קולות שמשתלבים ביחד, הולכים ויש שם משהו, אני חושב שהם יתארו.